אתם יודעים, יש אצל האדמו"רים מושג שנקרא טיש. אתם יודעים מה זה טיש? טיש ביידיש זה שולחן. הרבי עושה שולחן. מה זה שולחן? טיש. מי שראה פעם, יש מסביב, יש אולם, בית כנסת גדול, חסידות גדולה, זה בית כנסת גדול ענק, אלפים של חסידים, שמים שם פרנג'ס. אתם יודעים מה זה פרנג'ס? פרנג'ס זה כמו ספסל, עוד פעם ספסל, עוד פעם ספסל, ועל זה הם עומדים. אתה רואה, אנשים עומדים לגובה, כדי לתפוס מקום, גם להרוויח את הגובה, אז עומדים לך אלפים של חסידים. הרבי מגיע, כולם יושבים, מחכים, פתאום נכנס הרבי, יושב, הוא עושה קידוש של ליל שבת, מביאים לו חלות, מביאים לו קידוש, הוא עושה קידוש, כולם תומים עין של הרבי. הרבי הוא חלות מחלק, אנשים מקבלים, יש כאלה מקבלים, כזה דבר, כזאת חתיכת חלה. מה אתה אוכל שם? מה זה? מה אתה שמח? לא, הביאו לי חתיכה מהדג שלו. מה אתה עושה? זה מהשולחן של הרבי. חבר'ה, מה שקיבלת זה משולחן גבוה. הגמרא אומרת, כהנים כי כזכו משולחן גבוה כזכו. כל אחד מאיתנו זוכה משולחן גבוה. זו מתנת אלוקים, תאריך אותה. יעקב אבינו חוזר בשביל פחים קטנים. אתם יודעים למה? צדיקים חביב עליהם ממונם יותר מגופם. עכשיו אני מבין למה שדתתים כסף. חביב עליהם יותר מגופם? בואי נראה מה הם אוהבים כסף. לא. אתה התבלבלת. יעקב אבינו חוזר להביא פחים קטנים, סכנת נפשות, ושם תופס אותו שרו של עשיו. מה אתה הולך? חביב עליהם ממונם יותר מגופם. למה אומרים חז"ל? כיוון שצדיקים לא פושטים ידם בגזל, לכן הכסף של האמחים יקרים זה נטו מהבורא. אם זה נטו מהבורא, זה מתנת אלוקים, איך אני יכול לזלזל בזה? אני חוזר להביא את זה. זה מתנה מהרבא. אני שואל אותך שאלה, אם קיבלת מתנה מהבבא סאלי, תליון כזה קטן, ושכחת אותו באיזה אולם, אתה חוזר לקחת? מה קורה לך? אני הופך את האולם, אני מביא את זה. מה קרה? לא, זה מהבבא סאלי.